היה הוסטל של בחורים שהם מוגדרים היו, אז היה נקרא PDD, היום זה ASD, בחורים בעיות תקשורת. בחורים נראים נורמליים, לא תסמונת דאון. אתה באת ברגעים הראשונים, נראים שם כאלה אברכים, הם נראים אברכים, חבר'ה ב-20, 30, 40. על כל פנים, היינו צריכים שם לבוא ולטייל ולתעד עבודה מעשית כזו, בעבודה שלנו. ואני זוכר, נותנים להם שם לעבוד ונותנים להם כל מיני בתי חרושת, מעסיקים אותם שם מאוד מאוד יפה. פתאום מגיע איזה אברך, וככה דופק אומר, רבו ישי, להיכנס לשיעור, והוא מתחיל לקחת אותם ולדחוף אותם. והם נכנסים, ואני אחריהם הולך ככה, אנחנו היינו קבוצה, ונכנס לחדר, היה כזה חטא, שולחנות של חטא, הוא מושיב אותם ומתחיל לספר להם פרשת השבוע על יעקב ואיסוף, זה היה את הפרשה, איך שיעקב לוקח בעורמה את הברכות, והוא מספר את זה עם כזה פתוס, זה כזה התרגשות, והם יושבים, מסתכלים, כל אחד לפעמים דופים אחד את השני את הראש כזה, יש להם תנועות פחד פחדים, בכלל אין קשר בין הדובר לבין המאזינים, והוא מדבר, ושאלתי אותו אחר כך, תגיד לי, איך אתה מצליח לדבר בכזה מין, כאילו יש לך פה 1,000 מאזינים, אתה מדבר, אני לא ראיתי אפילו אחד שאומר לי, אדוני, אני מאמין שכל אחד יש לו חלק אלוקה ממעל, כל אחד יש לו נשמה, כל אחד שייך לתוירה, אני לא יודע מה הם מבינים, אין לי מושג, אבל אני יוצק להם את החלק שלי בתוירה, את החלק שלהם בתוירה. הוא אומר לי, אחרי הצהריים אני מגיע, עוד 20 דקות, ולומדים משנה אס ובס, וככה הוא נותן להם שיעור כזה, אני זוכר, כל כך התרגשתי, עכשיו ברוך השם אנחנו לא עוסקים פה, לא עם ASD ולא עם PDD, אנחנו עוסקים פה עם אנשים נורמטיביים, שאחד יותר מוכשר, אחד פחות מוכשר. רבו ישי, בואו ניתן אמון בכולם, בכולם, יש הפתעות, הם מגיעים לישיבסטנס, פתאום הם צומחים, מגיעים לישיבסדולס, פתאום הם צומחים. זה דבר אחד. דבר שני, ובזמן הזה, זה עוד ציטוט משולחן אחריו, שכל התורה שבעל פה היא כתובה לפנינו. אין צריך לזכור מלמד לבנו שילמדנו כל התורה שבעל פה, אלא שילמדנו להבין היטב בתלמוד, ויעמידנו עליין ההלוכה למעשה, שיוכל לעיין בעצמו, ללמוד ולהבין ולהורות. ואזי יוכל הבן ללמוד בעצמו כל התלמוד והפוסקים, כאילו לימדו המלמד. אז שימו לב, כשלא הייתה, הגמרות לא הייתו כתובות, אז באמת היה מצב שהיו צריכים ללמד את התלמידים את כל השעה, את כל השישה סדרי משנה, וללמד. היום מה שאנחנו צריכים, תלמד אותו אסטרטגיות, מיומנויות, תלמד אותו איך אנחנו מסתדרים בהקוינס, באלו מציאס, אחר כך הוא יסתדר בכל מקום. גם מי שלומד נהיגה בגוש דן יכול אחר כך בכל העולם לנהוג. בגלל שהוא למד נהיגה, הוא לא צריך ללמוד בכל מקום נהיגה.